אני מברך את חברי הכנסת, כולל מהאופוזיציה, שהצביעו היום ברוב עצום בעד הצעתי שישראל תתנגד שיכתיבו לה באופן חד-צדדי הקמת מדינה פלסטינית. חבר הכנסת טיבי, קריאה ראשונה. חבר הכנסת טיבי, קריאה שנייה. חבר הכנסת טיבי, קריאה שלישית, נא לצאת. חבר הכנסת טאה. לא לעזור לי, בבקשה. חבר הכנסת איימן עודה, קריאה ראשונה. אדוני היושב-ראש, אני לא זוכר הרבה הצבעות, אפילו מעט הצבעות, שהכנסת הצביעה ברוב של 99, כמעט 100 חברי כנסת, מתוך 120 על הצעה כלשהי. אבל הכנסת התאחדה היום ברוב עצום נגד הניסיון להכתיב לנו הקמת מדינה פלסטינית. ההכתבה הזאת, תכתיב כזה, לא רק שלא יביא שלום, הוא יסכן את מדינת ישראל, וחברי הבית מאוחדים כפי שהעם מאוחד בצורה שלא היה. ההצבעה היום שולחת מסר בינלאומי ברור לקהילה הבינלאומית. ואני מבקש להתייחס אליה כאן ישירות מהדוכן. The people of Israel and their elected representatives are united today as never before. חבר הכנסת איימן עודה, קריאה ראשונה. חבר הכנסת איימן עודה, אתה לא מנהל את המליאה. הרי אתה לא מתנגד שאפשר לדבר גם בשפה נוספת מעל הדוכן הזה, נכון? חבר הכנסת איימן עודה. The people of Israel and their elected representatives are united today as never before. The Knesset voted overwhelmingly to oppose any attempt to unilaterally impose a Palestinian state on Israel. Such an attempt will only endanger Israel and will prevent the genuine peace that we all seek. Peace can only be achieved after we achieve total victory over Hamas and through direct negotiations between the parties, direct negotiations without preconditions. תודה רבה.